ככה, קיבלתי מחני טופס, אוקיי, לא ממש משנה איזה, בקליק אחד אני מורידה אותו אליי לתוך תיקיית הורדות, יש לו שם, אני לוחצת על שמור. בסדר? כרגע הקובץ נמצא אצלי במחשב. באיזו תיקייה? תיקיית הורדות, כן? איך מגיעים לתיקיית הורדות? דרך סייר הקבצים, וכאן יש לי תיקיית הורדות, תיקייה קבועה של המערכת, וזה הקובץ שלי. כשאני פותחת את הקובץ, הוא קובץ מסוג PDF. זאת אומרת, נעול. כן, אני לא יכולה לעשות לו, אני לא יכולה לעשות לו הרבה. כאן במקרה, הוא נותן לי את האפשרות לערוך אותו, אם אני אקנה את התוכנה, או אעשה שבעה ימי ניסיון. אני לא יכולה להקליד כאן כלום, נכון? כי הוא נעול. לא ידעתי מה לעשות, חיפשתי פתרון, הלכתי לדוקטור גוגל. ואמרתי לו שאני רוצה לקחת קובץ שנקרא PDF, ואני רוצה להמיר אותו לוורד. כי בוורד אני יכולה, על וורד אני יכולה לערוך שינויים, אוקיי? נתן לי כאן כמה אתרים, נכנסתי לראשון, לא כל כך הלך, בשני ניסיתי וזה עבד. יש כאן אתר של אדובה, תכף אני אראה לכם. זה שאתה קונה מהם את כל ה... אתה מביא לנו דפים, נכון? אנחנו מקבלים סיכום כתוב. כן, כן. יופי, תודה. כן. ואיך קוראים כל התוכנות האלה? לוקח את הקובץ, כאן לדוגמה, לקח לו זמן, כן עשה, לא עשה, בוא נראה, אבל אני רוצה להראות לכם אתר נוסף. עוד פעם, יש מקרים שאפשר להקליק, קליק ימין על הקובץ, פתח באמצעות וורד, נפתח והכל בסדר, אבל... כאן לדוגמה, עכשיו הוא יבקש ממני שם משתמש וסיסמה וכאלה ולא בא לי לתת לו, אז אני בכוונה עוברת לאתר אחר. אני נכנסתי לאתר של אדובה, תכף תראו. כן, תכף. איפה הוא היה? זה. אתם רואים? זה האתר הרשמי של PDF, זה שיצר את התוכנה. עכשיו, יש מצב שמקליקים קליק ימין על הקובץ, תפתח ב... וורד והוא עובד. כאן הוא יצא הפוך. העברית יצא הפוכה. אז לא טוב לנו. אנחנו בוחרות את הקובץ. לוקח לו כמה שניות. כמה שניות לוקח לו עד שהוא מגיע ל-100%. כאן זה השלב שהחזקנו אצבעות. לא, זה לא הפוך. זה יצא טוב. כאן החזקנו אצבעות בידיים ברגליים. 3, 2, 1. לא, די, בדקנו כבר. יש? יאו! תכף, גם נראה את זה, איפה הוא? לא שאת מסבירה, מי פייל איז. זה סוגיה קשה לאזרחי ישראל. זו הסוגיה של אזרחי ישראל. תמיד מהראש היה צוחק שאם מישהו פה חייב איזה חוב קטן של 200 שקל, רק בישראל זה הופך להיות עם ריביות 20,000 שקל. הוא אומר, דבר כזה אין באף מקום בעולם, ואני באה מארצות הברית. וזה ככה אנחנו סובלים. רגע, הוא זהו, תכף הוא שולח לי קוד. לא, אצלך לא נרשמתי, אז לא היה צריך, אבל כן, הוא שולח לי קוד. אני אעתיק ואדביק אותו. הנה אדובה. אני מעתיקה ומדביקה אותו. בסדר, סקסספול, הכל בסדר. ויש לי קובץ. מה? צריך לדעת להעתיק ליד. לא, קליק. העתק הדבק, זה הכל. רגע, עוד שנייה, יש לי קובץ וורד. מסתובב, וולקאם. אמרתי לה, רק שם ידעתי שאני יודעת אנגלית. אמרתי לה, לא רוצה, זה מידי עוד פעם. אוקיי, רגע, תסתכלו, אתן רואות כאן את דוקס? דוקס, זה דוקס, דוקיומנט, מסמך, דאונלואוד, והוא יפתח לי כוורד. אני רוצה להראות לכם את תיקיית הורדות שלי. יש לי מזונות ב-PDF ובוורד. בתוך הורדות אני פותחת את וורד. נכון. בתוך וורד הפוך עריכה לזמינה. אני רק רוצה שתראו שהעברית יצאה תקינה. מימין לשמאל. ועכשיו אני מעדכנת, יכולה לעדכן כאן את הקובץ כמו שאני רוצה. אוקיי. בסדר? עברית. תגידי, איך משנים את ה...
וכו. איך משנים את השגיאות כתיב? עטייה עם עין. בקליק ימין, סליחה. עטייה שלך עם עין, אני לא יודעת, יש מלא עטייה עם עין. בקליק ימין על מילה שמסומנת, את רואה? עטייה חני. באדום, היא כבר מילה, זהו.